אנשים עושים מה שצריכים, אנשים עושים מה שצריכים, היום אנשים אוהבים לדבר, אנשים אוהבים לדבר, מה רוצים להגיד אנשים, מה רוצים אנשים היום מה קונים, מה קונים אנשים
תבחין בהן אתה בסיר היום כה אמר כה אמר רוצה טוב כה אמר כה אמר רוצה טוב לא תמיד רואים מה שבאמת לא תמיד רואים מה שבאמת